אחת ממלכודות הקורונה היא החוסר בשגרה והפיכת הסביבה שלנו לכאוטית, מבולגנת. אז איך בכל זאת מייצרים סביבה נעימה, ואיך זה קשור להצבת הגבולות לילדים שלנו? איתנו בנושא הזה דוקטור עוז גוטרמן, מרצה בכיר בחוג לחינוך האקדמית גליל מערבי. בוקר טוב, עוז. תראה, שאלה לי אליך. אנחנו מדברים פה על הצבת גבולות, ואנחנו די כבר על הגל של להגיד בקורונה, בקורונה, בקורונה. רוב הילדים, לפחות גם רוב, אני אומרת, חזרו למסגרות. הקטנים. אז האם המצב הוא עדיין כאוטי? האם שבירת הגבולות של ימי הסגר ממשיכה איתנו הלאה? כן. מה שקורה בזמן הסגר, ומה שקורה עכשיו ביציאה מהסגר, זה שתהליכים שהיו לפני כן התחדדו. זאת אומרת, כשעוקבים אחרי מה שקרה גם בישראל, גם במדינות אחרות בעולם, להורים, מוצאים לדוגמה עלייה בדיכאון, עלייה בחרדה, צריכה מוגברת של תרופות, צריכה מוגברת של אלכוהול, השמנה, ומעניין, ככל שהילדים קטנים יותר, אנחנו מוצאים את זה יותר. היפה הוא שזה לא אחיד. זאת אומרת, יש משפחות שאתה רואה ממש שהקורונה היא אסון, ממש הבית מתדרדר, יחסים מתדרדרים, זוגות נפרדים, דברים מאוד קשים. אצל משפחות אחרות, במחקרים שנעשים בדיוק על הדבר הזה, ואגב בחודשים האחרונים, יש שיתוף פעולה עם קבוצה קנדית וקבוצה אמריקאית, וזו אותם ממצאים. יש משפחות שזה בדיוק 180 מעלות הפוך. ליקד אותם. בדיוק הפוך. אומרים, מעולם לא היה לנו יותר טוב. מעולם לא תקשרנו יותר טוב, מעולם לא היינו ביחסים יותר טובים. זה משפחות שהיה בהם טוב מראש וזה התעצם, או משפחות שהיה להם רע בשגרה, פתאום נהיה להם טוב? או, אז זו שאלה מצוינת, זו גם שאלה שמתקשרת למה שאת שאלת, ועוד לא עניתי לך. כל הלאה. אין שעוד לא עניתי, על היציאה מהקורונה. זה תלוי בעיקר באיך ההורים מנהלים את זה. בסוף, בשורה התחתונה, זה בידיים שלנו. אז מה הסיפור של הגבולות כאן? אני אגיד שהגבולות, כשאתה בודק מה ההבדל, כשאתה הולך ובודק בפועל מה ההבדל תכלס בין משפחות שהקורונה זה הזמן הכי טוב שהיה להם ונוצרו יחסים טובים וחיזקו את הבית ואת התקשורת הבית למשפחות שזה התפרק, אתה חוזר שוב ושוב לעניין הזה של הגבולות. לעניין של כמה אני יודע ליצור אווירה בבית שהיא, אני אגדיר את זה בצורה הכי פשוטה, לא מלחמה. אם אני נמצא עם הילדים בבית, ואני צריך להילחם איתם כדי שיתנו לי קצת שקט, כי אני צריך להיות בזום, ואני צריך להילחם איתם כי אני צריך לשלוח אותם למקלחת, ואני צריך להילחם איתם על כל דבר, אז הבית הוא כל היום במלחמה. אז גבולות? זה בית שאין בו גבולות, סליחה. גבולות זה בית שאין כללים, בו גבולות, כולל חלק מגבולות זה שאני יודע שהילדים מעל גיל 3-4, אפילו בגילאים האלה, ייתנו לי את הזמן השקט שלי. שעכשיו אני צריך שעה שתשחק בחדר, בכיף, ואל תבוא אליי, כי אני צריך את השקט הזה. מה הורה ש... אוקיי, איך אני אגדיר את השאלה הזאת? שני הורים, שני ילדים בני 4. אחד מהם לא מצליח לקבל את השקט מהילדים שלו, והשני כן מצליח. מה זה שלא מצליח לקבל, עשה לו טוב? שאלה מאוד מופשטת, כמובן. זה מורכב, כמובן, נמשרת הרבה שכבות. לא, לא, זה מורכב מהרבה דברים, אבל מצד שני גם מאוד מאוד פשוט. כשאתה בודק למה הורים מסוימים מצליחים להציב גבולות, הבית מתפקד, אתה אומר לילד, רגע, אני צריך שקט, הוא הולך לחדר, הוא בשקט, והורי אחר לא, אתה מגלה בסוף שמדובר באיך ההורים מנהלים את זה. איך הם מציבים את הגבולות. תן לי דוגמה. איך פה הוא קריטי. אני אתן לך שתי דוגמאות. במקרה הכינות עם הרון. שתי דוגמאות קונקרטיות מאוד לעניין הזה. אחת מהם, כמה כללים של הצבת גבולות, אחד מהם זה ששחור בולט על גבי לבן. מה הכוונה? כשאתה מגיע למשפחה עכשיו ויש ברדק היסטרי, כשאני יודע, ברדק היסטרי, זה ההורים זורקים דברים, הילדים זורקים דברים על ההורים, וצעקות, וצרחות. וואו. דבר ראשון שעובדים עליו, הוא לא על משמעת ועל גבולות ועל מה, סנקציה וכן הלאה, בדיוק ההפך. מתחילים במשחקים. מתחילים בפן, מתחילים בכיף, מתחילים בתקשורת, בחום, במגע. למה? שחור בולט על גבי לבן. יש משפט שאומר, מי שגר ליד הים לא שומע את המיית הגלים. זה בדיוק זה. זאת אומרת... שבבית שיש בו צעקות, כבר לא שומעים את הצעקות. הורי, ילדים כבר לא מתייחסים. זה הצקת עליי אתמול, תצעק עליי גם מחר, מי סופר אותך בכלל? כן, אבל ילד שמבקשים ממנו כמובן בנחמדות ובטוב, וגם מה שנקרא, אני לא רוצה להגיד מציית, אבל זה, בפעם היחידה שמישהו יצעק עליו, הוא יהיה בהלם טוטלי. כל הפרדים... בדיוק, שחור בולט גבי לבן. שתיים, וזה אולי קצת יפתיע אתכם, מעט מלל. לכו עכשיו לבית, למשפחה, ותבדקו איך מתנהל הורה בפועל מול ילדים. תראו ברוב, כמעט בכל המשפחות, שיש בעיה בהצבת גבולות, תשמעו בלי סוף צעקות ומילים.
מה זה? איזה חוצפה? איך אתה מתנהג ככה? אתה לא מתבייש? כמה פעמים אני אגיד לך? אני מאסתי להגיד לך, טה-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 טה. אחד הדברים שלומדים בצבא גבולות היא מיעוט במילים. זה לא פעם ראשונה, זה לא פעם אחרונה. האירוע הזה כבר קרה 20 פעם, הוא יקרה עוד 200 פעם. מעולה, בוא נתארגן. בוא נתארגן ובוא נבין שלהתנהגות, בעיקר התנהגות אלימה, ולצעוק על ההורים זה התנהגות אלימה, אם זה לא ברור, זאת אלימות, צריך להיות מחיר. כי בעולם האמיתי, לאלימות, לשמחתנו, יש מחיר. יש מחיר. תן לנו במשפט על כל מה שאמרת כאן, האם זה תוכן לימודי? כן. לכם בגליל מערבי. כן, אני אגיד בצורה ברורה, הדגש, ובעיני זכות דגש היום באקדמיה, בכל מקום, ודאי בגליל מערבי, זה דגש חשוב, הוא על התכלס, על מעשיות. המחשבה הזאת שיש איזה מגדל שן מנותק שמלמד חינוך, היא מחשבה שכבר לא צריכה להיות רלוונטית. מה שדיברתי עכשיו על כללים להצבת גבולות, זה משהו שכל מחנך צריך ללמוד. מבחינתי, לא רק כל הורה, גם כל מורה. יפה. דוקטור רוז גוטרמן, תודה רבה. תודה רבה לכם.